בבסלי! למשל, מי נפעה תשובה אילנה במשפט אילנה אני עושה! יפה, תמשיך לקרוא את השאלה השנייה. מה יש? יש תלמידים עושים בכיתה. בכיתה. לא ביקשתי לך את השאלה. היא הפסיקה של השאלה. הנה, מה יש? תלמידים. מה יש? תלמידים. זה התלמידים. דימתך, דימתי. ושברה את גבי. אבחנה, כנראה שאתה רוצה כבר להיות פיזית. אתה מגיע תמיד באיפה. תיתם החוצה! לא תראה לך אם אתה צריך להגיע עכשיו או אחר כך. לא, סליחה, לא אמרת את זה, אני לא מוכן. תראה לי, תמשיך עוד אחד. לא, תוריד את הראש ככה. אז זה, תראה מה עשה לו בראש. כן, יפה. תקרא את המסע. לירון, אתה יש לך כוס שם. עוד אתה, הוריד אותו? לא, תראה איפה הוא שלך, הוא שחקן, תוריד אותו שם. שלך כאן, באמצע, כאן, בגולה. אתה תוריד אותו, אתה לא יכול להסכים על זה, הייתי עם כובע, אחי. לא, תוריד את הכובע, אתה תהיה ככה, ואז ידיך זה נכון. תוריד אותו? את מורה מכה! טוב, אני אדאג לך שתתחיל לטלפן בכל הזמן. את מורה מכה! המורה התקשרת למח"ש. תקרא לנו בבקשה. תקרא לנו בבקשה. נראה את זה לי משהו. כן, אבל זה גם לפייסבוק. מסכנה, אני לא יודע אם מסכנים אחי. מסכנה לי, מסכנה. עכשיו יש קלאס נוסף. תלמידים, אתם איתי או שאתם... איתך. אז תראו את זה. אין לומדים. וואקמול! תצא לנו קולה, נופלת לנו עם מקלות, עם ג'רקנים. דיוויד. בבית כתוב אם איזה הפייסבוק. הנשוא מתאים לנושא בלי במספר, נכון? אם אני אגיד, הילדה נפעה, התלמידות נסעו, התלמיד זה נקרא במי זה מספר, זה לא נקרא איזה זלזול זה. וואלה איש. גם אתה ממש יפה מאוד. הוא שקטי בטירוף. הלאה, תקרא איפה? איפה? התלמידות כתבות במחברת אין, אילנה. התלמידים מה נגיד? כותבים. זה נקרא מין ומספר. מין ומספר. מין וזכר. מין. אני סמל מין. חבר'ה, זה אמרת המסבירים, זה אמרת. מה זה הפייסבוק? מה זה הפייסבוק? עכשיו יש לנו עוד כלל למציאת הנושא. וואלה איש. במשפט שאלה היא נושא. מי זה נושא? במשפט שאלה מי זה נושא? למשל, מי אכל אתמול? פועל. נשוא? כן. ומי זה הנושא? וואלה איש. ואני יכולה לענות לך לומר מאור אכל. במקום מי? יש לי אותו אפילו בחברים אבל. מי זה? יש לי אותו אפילו. שקיבל אותה איתה, תראה את זה, אמורה, אני חשוב על זרק על היקירים. אל תגידו את דבר, תראי. הוא מוצא את זה. עזור אותך. אמור, תגזור, אמור. אני מחזיר לה הפרינטי. תחכוני, בדור אותי. הוא מוצא את זה. מה הוא מוצא את זה? מוצא את המור, מה זה נראה לו פה לבקרן? למה?
איזה מבין. איזה מבין, מה, רגע אותי. הנה רון המכוער. מצוין. עם מגרונות. מה אתה אומר? איזה אחי, אני מקשיב לך. תצא בחוצה! סתם, עבדתי עליי. מי שלא היה בשיעור הקודם, אני מחזקת את זה. זה נעשו לי דעת. הנה מהנטס, המנק. כולם עליו, כולם. עמולה, אני לא מבין מה צריך לעשות. אני לפייסבוק שלי. איזו חגיגה! נעלה את זה לפייסבוק, נעלה את זה. תלמידים, מה לא?